مضحك سليخة بنات أنا خشاشة أنا ريف أنا غوتي ليخول ليخول؟ ها يشي ماشو بيش في الخاف ده لغة لغة نخون أنت أوهف تشيبس بيتك شوهف וגם אוהב את השיפס שאני נתתי לו. לא, אל תשמע, אבא. הנה, השיפס שלי יותר טעים. לא שלי. תראה, זה כל כך יפה, ורוד. לא שלי כחול, וזה יותר יפה. רגע, בבקשה, בנות. יש לי רעיון אחד. איך לדעת מה יותר טעים, ורוד או כחול. הגיע הזמן של אתגר צבעוני בחחנום. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. וואו, יש כאן חובבובה שאני אוהבת. ואצלי יש ממתק. אבל יש שם משהו מפחיד בפנים. תראי, סוזי, יש כאן... מה זה? או, סיוט. טוב יותר לאכול את זה מהר יותר, ואז יהיה קל יותר בסוף. כן, אולי זה לא כל כך רע? האמת שזה טעים. כן, לא הייתי צריכה לדאוג, טעים. סוזי, קדימה עכשיו את. תתמי את המסטיק. קל. במסטיק תמיד אין ג'וקים ואין שום דבר מפחיד. תמיד ידעתי שזה עונג אמיתי. זה טעים מאוד, מסטיק נהדר. אני שמחתי שזה ארוך. או? סליחה, רגע, מה זה? סיוט! ג'וק! טוב, הגיע הזמן לבועה גדולה. אני הולכת לנפח את זה. איך סמגיל? או לא, סוזי. אני לא רוצה להסיח את דעתך, אבל יש לך ג'וק גדול, והוא על הבועה שלך. לך! אני הרגתי אותו? או לא? או לא, לפנים שלי, על הלחי שלי. הכל בגללך, קיינזי, ואני פשוט רציתי ליהנות ממסטיק שלי. הגיע הזמן לפתוח. סוזי, הפעם את. בסדר, אני אוהבת עיניים ממרמלדה, וגם אני אוהבת לטבול את זה בזילוף. מגניב, עכשיו זה נראה טעים מאוד. לשתות במיץ? לא מזיק לי. טעים מאוד. מגניב, ואז עכשיו אני פותחת. וגם אצלי משהו מדהים. יש לי קערה שלמה של כדורים. וזה לא רק יפה, אלא גם טעים מאוד. ואפשר לאכול אותם בעזרת הקש הזה. סליחה, לא רוצה להתחלק בחברה שלך? לא. אני עוד לא טעמתי אותם בעצמי. וזה נראה באמת טעים. או? תעזרו לי. רק רגע, קדימה, אני כבר כאן. טוב, תודה רבה, חברה שלי. אני... חשבתי שזה דבר אחרון שטעמתי בחיים. טוב שיש לי בחיים. רגע, הפעם אני רוצה לפתוח קודם. מנטס? מגניב. אני אוהבת ממתקים כאלה. האמת ש... הם יכולים להיות קצת קשוח, אבל זה בסדר. מה אצלך? יש לי כובע ואני יכולה לאכול סודה מטוטים בעזרתו. מגניב, נכון? ידיים פנויים וסודה בפה שלי. אני יכולה לטעום קצת? לא, זה שלי. תני לי ליהנות ממשקה שלי. טוב, בסדר. בוא נראה איך את מענה את זה כשיש לי ממתק ואני מוסיפה אלייך. מה? לא, אל תעשי. טוב, זה היה כל כך מוזר. עכשיו אני רטובה בגללך ודביקה. בגללך, אבל את עשית את זה. 1, 2, 3. אני ניצחתי, אז אני ראשונה. הפעם אני קיבלתי כל מיני דברים מתוקים וכחולים. ואצלי אותו דבר, אבל בצבע ורוד כל כך מגניב. טוב, אני רוצה להתחיל מבקבוק הזה. זה נראה ממש מעניין. בואו נראה מה יש בפנים. יש שם מיץ מתוק, וזה כל כך טעים. אפשר לטעום ולטעום את זה. ואני רוצה להתחיל מפופ. אבל אי אפשר לאכול את זה ככה. טוב יותר לעשות קוקטייל. טוב, עכשיו אני רוצה לטעום את המרמלדה.
העיקר לתפוס את הכל בעזרת הפה. טעים. ככה יותר טוב. זה כל כך טעים. אני הייתי אוכלת את זה כל החיים שלי. זה עובד טוב עם הקוקטייל שלי. והנה הבסיס של הקוקטייל שלי. הנה, מיץ ורוד. זה גם טעים מאוד. סוזי, מה את מסתכלת ככה? לא מעניינת. עכשיו אני תואמת פופ שלי. זיקוקים בפה שלי, זה כל כך מגניב. טוב, הגיע הזמן לטעום את המרשמלו. אני אוהבת את זה. זה כל כך טעים. יותר מרשמלו, יותר טעים. כן, סוזי, באמת. ומרשמלו שלי זה קישוצים של קוקטייל שלי, וזה כמעט מוכן. הגיע הזמן רק לערבב את זה קצת. סוזי, אני יכולה לטעום את הקוקטייל שלך? אבל יש לי כוס, אבל אני לא יכולה לעשות קוקטייל. לא, היא צריכה לאכול הכל בבת אחד. הנה, עכשיו תשבי וזקני. ככה, בסדר. אני רוצה לטעום את הקוקטייל שלך, ואני יכולה לקחת קש גדול. מה את עושה, סוזי? היא לא יודעת שאני יודעת שהיא שתה, אז היא צריכה גם לאהוב את השמן מדגים. זה אמור להיות טעים. מה זה? מה זה סיוט הזה? איך, זה דג. אני שונאת דג. זה כל כך מגעיל. מה את אומרת? אני חושבת שטוב מאוד. אם את חושבת שאפשר לגנוב בקוקטיילים של אחרים. טוב, עכשיו אני, אחר כך את. וואו, מעניין. יש כאן שיטה מקורית. עכשיו אני צריכה לשים את הממתק שלי בתוך האסלה. ואגב, ממתק באמת טעים. ואני רוצה גם לטעום את הדבר הזה. זה יפה. וגם זה יותר טעים עכשיו. אני אוהבת את זה. ואצלי יש שני ממתקים. יש לי טבעת וגם ממתק נוזלי. יפה! אני אוהבת את הממתק הזה, כי זה אמור להיות טעים. וגם זה אמור להיות יותר טעים אחרי שאני אוסיף את הממתק נוזלי. בוא נטעום. וגם חמוץ קצת. אני יכולה לטעום? לטעום? לא. רגע, למה לא לעשות שילוב של הממתקים שלנו? אני יכולה לשים את הממתק נוזלי על הטבעת שלי ועל הממתק שלך, ואחרי זה אנחנו נטבול באסלה, כן? נהדר, זה נראה מדהים. טוב, בוא נטעום. זה כל כך טעים, פשוט טעם מושלם, וזה גם חמוץ וגם מתוק. נהדר. כן, אפשר ליהנות בהם בכל החיים. אני אהיה הראשון שמסתובב. מגניב, חבורה שלמה של גלידה שונה. אתה יכול רק לחלום על זה, קייט. עכשיו תורך לסובב. יש לי סחרחורת. מה נפל שם? אוי, לא. למה העונש הזה? הפלפלים כל כך חריפים, אני אפילו לא אוכל לטעום עוגה טעימה. כן, העוגה שלך עם כל הפלפל נראית מסוכנת יותר ויותר. אבל הגלידה רק מקשט את העוגה, כי זה בעיר יפה וטעים מאוד. אני אפילו יודע איך לעשות את זה, לבנות את החלת פסחה למטה. הנה, הגלידה שלי ממש בפן. ואז זה יהיה הכי טוב לעשות את העוגה גבוה יותר. למשל, עם הגלידה. וואו, זה כל כך גבוה. את אפילו יודעת איך זה טעים. עכשיו אני אקח את החלק ואתאר הכל בפירוט רב. מדהים. כמו שחשבתי, טעים מאוד. קייט, את רוצה לנסות? כמובן שאני רוצה. רוצה קצת, אבל את לא תקבלי. למה את צריכה את העוגה שלי אם יש לך פלפלים גדולים עם זה?
אני מקווה שאני לא אשרוף אחרי כמה חיצות. תאכילי לי בסלחה. הפה שלי נשרף, זה נורא. אני לא אשים עוד פיסה בפה. זה אינו מציע. נכון, אז נצטרך לפנות גלגל עונש. בוא נראה מה את מקבלת. טבסקו. אני מתכוון שאנחנו נעשה את העוגה שלך חד יותר, וסוס טבסקו יעזור לי. מה אתה עושה? תעצור! הנה, עכשיו הוא אדום, לא כחול, זה סיוט. עכשיו אני בהחלט אשרוף. אם יש שריפה, אז אלה על המצפן שלך. כל כך חד, אני אפילו מרגישה את הפה שלי. יש לך גם עדים מהאוזניים שלך. אוי אוי, אני חושבת שאני יפה. ליאן, מי סיים את העוגה? כנראה הפעם אנחנו צריכים לעצור את הגלגל בעצמנו. לעשות את זה טוב יותר בעיני המצומות. מה זה? מנס וחמוצים? אני לא מתכננת להכין סלט. את חייבת. אני בהחלט צריך להיות בר מזל. לפחות טעים. זה לא הוגן. אנחנו חייבים לעשות את זה. הכל הוגן מאוד. ואם את מרמה, את צריכה להוציא את הגלגל העונש. אז איפה המתנה שלי? אני ממש אוהב נוטנה ובודנה. ואני אצטרך להכין את ההמבורגר הקלורי ביותר שראיתי אי פעם. מה, נסו כל כך מרוער, זה נראה רק עשוי משמן. אבל הנוטלה ממש סופר. הייתי אוכל את זה כל הזמן. איך אני שוחט את המיינס על העוגה, הוא כל כך עבה, וזה מוכיח שוב שהוא שמוני ממות. יש לי רעיון. נוטלה היא גם עבה, אז אני אעבור כמו שעושה במלך מרק, רק צריך מרק את העוגה עם הדבק השוקולד. אולי מרק הטעים מאוד בחיים. אוקיי. עכשיו זה נשאר רק עם רולר כדי להפיץ את הדבק על העוגה. אז זה יהיה טעים באופן שווה. גם אני צריכה לנסות. אופס, עכשיו יש את כל הפנים בשוקולד. וזה מגניב. לפחות איפשהו אני אנסה טעים. מיינס מטופש, עדיין לא נשפך. קדימה. סוף סוף. אבל זה לא נראה, פשוט מגעיל. בינגו. משהו בעוגה שלי לא בסדר. אולי הוא לא מספיק חלק, צריך לבדוק את זה. בינתיים אני אשר לרולר ולהפיץ מיינס על כל העוגה. הבנתי מה לא בסדר. יש צורך להפוך את השכבה קצת יותר צר. מה זה? מאיפה זה בא? מיינס? קייט, אני חושב שאני יודע. הרסת את העוגה שלי. למה אתה שם את הצנצנת על היד שלי? את תדעי איך להפריע לי. תעזור להוריד אותה. אין לי יותר מדי זמן, אני עדיין צריך לשים שוקולד על העוגה. זו אגב עבודה מאוד אחראית. התברר משם. אבל איך אני מנסה מסתדרת מלפפונים? זה משימה קשה יותר. במיוחד כאשר היד שלי נתקע בפחית. תראי איזה עוגה יש לי. הוא כל כך שוקולד וכל כך גדול. גם אני רוצה את זה. למה שלא תיתן לי לפחות לנסות? אני אזמין אותך לעוגה שלי. ושלך, הוא אפילו נראה מכוער. לא, אני ונס את שוקולד שלי. זה כל כך טעים. חבר'ה, אני ממליץ לכולם לנסות עוגה כזו. זו תחושה בלתי ניתנת לתאר. גם אני צריכה לנסות את זה. אני לא חושבת שיהיה מושר באותו מידה. תראי את הפנים שלך. העוגה שלי נוראית, איכס. מה יקרה לי הפעם? וואו, סוכריות, כותנה, נהדר. אני מקווה שגם לא ייפול משהו טעים. ובכן, אלה רק נרות קטנים. אלה הנרות שתצטרכי לאכול. אני אסתכל על זה ואצחק הרבה. אבל אני צריך לאכול חבורה של סוכריות כותנה. אבל אפשר לאכול את זה וגם לעשות שפם מאיתה. וגם לא שפם, גם זקן. ועכשיו אני פיראט. צמר, גפן, מתוק הוא דבר נהדר. אחרי הכל טעים והכי חשוב הרבה כיף.
אני מסכימה, וגם ניסיתי גם צמר גפן. אני מקווה שלא אכפת לך, זה באמת טעים מאוד. טעים? איך את מעיזה? תחזירי לי את כל הצמר הגפן, לא נתתי לך לגעת בה. אני הולך לקשט את העוגה עכשיו. כל מילימטר שלי בצמר גפן חשוב לי מאוד. וגם מתוך צמר גפן אני יכול לעשות צורות טובות, ארנבות ואפילו ברווס. הם יראו מגניבים מאוד על העוגה הטעימה והגלידה שלי כבר. עכשיו הגיע הזמן לנסות את הפלא הזה. טעים מאוד, בדיוק כמו שחשבתי. עוגה עם נרות זה בהחלט מגניב, אבל איך לאכול אותם? הם פשוט מחביאים וזהו. אבל זה נראה מגניב מאוד כדי להודות. אני מסכים, העוגה הייתה מדהימה. עכשיו זה הזמן להדליק את הנרות כדי לעשות את זה יותר מגניב. עכשיו אנחנו יכולים לכבות את זה. אתה חושב שזה מצחיק? גרמת להזעקה לפאול, עכשיו כולנו נרטף. מה עשיתי? אני לא רואה כלום, מה הם מטופשים? תום, זה בגללך. טוב שלפחות העוגה לא נפגע. אבל שלי נפגע. אמנם זה עדיין טעים ולהפליא. הגיע הזמן שגם אני אנסה. בטח, אני מרגישה את הנער, אבל גם עדיין העוגה טובה. אני שמחה. תכתוב בתגובות מה אהבתם מהעוגות שלנו, וגם תירשם לך חנום, תמיד כיף פה.